חיות האדם מירושלים ממשיכים לענות אותי עם התקנים השכושלים שהם החדירו לי לראש גם בשעה 8:54 לראש ולגוף, עושים לי זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח ומסכנים אותי בתאונת דרכים החזירים בני חזירות האלה. למרות כל מה שסיפרתי ותיארתי, עושים לי זמזום בזז, ככה בתוך המוח הפליצות האלה 24 שעות ביממה. החזירים האלה הם מענים ומתעללים בשפלות ובאכזריות 24 שעות 7 ימים בשבוע במשך שנים. במקרה שלי מאז נובמבר שנת 2016 ועד היום מרץ שנת 2023, מדובר באנשי משטרה בכירים ואנשי רפואה וחברות של ננו-טכנולוגיה בישראל שמבצעים ניתוחי מוח בעבור בצע כסף בחסרי ישע ובצרכני סמים, והם חושבים לטעון שמדובר בתופעות לוואי של סמים או במחלת נפש. זה מה שהם עושים החזירים האלה, והם מבצעים שינויים פוגעניים במוח לצמיתות ומענים ומתעללים עם זמזומים עוצמתיים בתוך המוח ודברים פוגעניים בתוך המוח ודקירות בעברי הגוף עם ההתקנים הנחותים והכושלים שלהם. ואני שוב פונה ומבקש מארגון האומות המאוחדות, גם אני מבקש מקלט מדיני בכל מדינה ממדינות העולם. השם שלי וכל הפרטים שלי נמצאים אצל חברת גוגל וגם בסרטונים שלי, ואני מאשר להם לסור את כל הפרטים שלי לארגון האומות המאוחדות, ואני מבקש מהם גם להעניש בחומרה. אני מעדיף מדינה שדוברים בה את השפה האנגלית, ואני מבקש מהם להעניש בחומרה את האחראים למעשים האלה שנמצאים בירושלים. כמו שאמרתי, אנשי משטרה בכירים, רופאים מבית חולים הדסה עין כרם בירושלים וחברות של ננו-טכנולוגיה וכל מיני מוצרים כאלה שמחדירים לגוף אדם בישראל, יימח שמם ושם זכרם. הם מבצעים ניתוחי מוח עם שינויים פוגעניים לצמיתות בחסרי ישע ומענים אותם ומתעללים בהם באופן שפל ואכזרי 24 שעות ביממה באופן שאין כדוגמתו בכל העולם כולו, יימח שמם ושם זכרם. אני מבקש מהם להיכנס לעובי הקורה ולהעניש אותם במלוא החומרה, יימח שמם ושם זכרם. הם סתו מהמסלול שלהם, הם חסרי נעדרי גורם מרסן החזירים בני חזירות האלה, יימח שמם. הם כבר מתבלבלים, איבדו את הכיוון. להחזיר אותם בחזרה למסלול, להחזיר אותם בחזרה לתלם שממנו הם חרגו מאוד מאוד, יימח שמם ושם זכרם. מבצעים ניתוחי מוח בכפייה בחסרי ישע החזירים האלה, יימח שמם, בהמשך לכל מה שסיפרתי.